רבי נתן כותב בעלים לתרופה, שלפעמים תוקפות את האדם מחשבות לא טובות. ויש מצב שזה התקפה קלה, לפעמים יותר כבדה, לפעמים האדם כבר לא יודע מה לעשות מרוב מחשבות שתוקפות אותו. לפעמים זה כעס והקפדה, לפעמים זה תאוות העולם הזה, לפעמים זה דמיונות, כל אחד לפי מה שעובר עליו. אומר רבי נתן, מה עושים? מה העצה כנגד ההתקפה הזאת? אומר, היצע הרע עושה את העבודה שלו. העבודה שלו זה להתקיף אותנו. מהי העבודה שלנו? מכל מחשבה, מכל התקפה לברוח אל הקדוש ברוך הוא. ככל שהוא מתקיף, אנחנו נעשה את שלנו. לא להתפעל מזה, כי זה העבודה שלו. אנחנו לא מתפעלים מזה. זה המציאות של העולם, שאנחנו עובר עלינו מה שעובר עלינו, גלים ומחשבות ורצונות של כל מיני שיגונות שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. אומר רבי נתן, אבל העבודה שלנו זה לברוח אל הקדוש ברוך הוא. מה זה לברוח אל הקדוש ברוך הוא? לצוק אליו מתוך ההתקפה, אחרי ההתקפה, לפני ההתקפה, לא משנה. העיקר זה שצועקים ומדברים ומעלים את זה לקדוש ברוך הוא. אז אומר רבי נתן, בעלים לתרופה, יסוד מאוד מאוד גדול ודבר נפלא. תדע לך, אומר רבי נתן, שאם תהיה חזק ועקשן בדעתך, כמו שהוא חזק ועקשן בדעתו, להציק לנו, אנחנו נהיה חזקים ועקשנים בדעתנו לברוח אל הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נתן, מכל המחשבות הלא טובות, מכל הכעסים וההקפדות, מכל התאוות, הכל יתהפך להיות כלים לקבל אור אין סוף. מדוע? כי בעצם ניצלת אותו עכשיו להתעורר ולברוח לקדוש ברוך הוא. ובגלל שכשאדם רואה שמתקיפים אותו מחשבות לא טובות והוא רץ לקדוש ברוך הוא, מה הוא מקבל על זה? אומר רבי נתן, אתה עושה בתוכך, בתוך עצמך אתה עושה כלים לקבל אור אין סוף. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.